היי, זה אוסיף, ובסרטון שלי אני אדבר איתך על מה הצורה החדשה והכי טובה להכיר ב-2022. תראה, העולם שלנו משתנה כל הזמן, ואיתו גם עולם ההיכרויות והדייטים. ולכן בסרטון של היום אני אדבר איתך מה הצורה החדשה והכי טובה להכיר ב-2022. אז פתיח ומתחילים. האם אי פעם תהית אם מגיע לך יותר מלהחליק ימינה ושמאלה ללא תוצאה? האם אי פעם חלמת על כסף מערכות יחסים מתוך מקום של חופש ובחירה? ובלי להתפשר או להתבאס. קוראים לי אוסיף גונן, ובשנים האחרונות עסקתי בדיוק את זה. הערוץ הזה הוא בשבילך? אז הנה זה בא. אז אם אתה רואה את הסרטון הזה, סביר להניח שנולדת מתישהו בשנות ה-90, בשנות ה-80. כן, אולי יש איזה כמה אחלים שנולדו בשנת 2000 או 2001, אבל הרוב המוחד של הגברים שצופים בסרטונים שלי, הם נולדו מתישהו בשנות ה-90, שנות ה-80, הם איפשהו בשנות ה-20, שנות ה-30 לחיים שלהם. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי הדור שלנו הוא דור מאוד מאוד מיוחד. אנחנו, יצא לנו לראות שינויים מרחיקי לכת בחברה, בתרבות וכמובן בעולם ההיכרויות. תנסה לעצום רגע את העיניים, בסדר? ולדמיין את העולם שלפני 10 שנים, אוקיי? תנסה לדמיין את 2012. יודע מה? בוא ניקח את זה צעד אחד יותר קדימה, תנסה לדמיין את 2008. ממש תדמיין רגע את הרחוב, איך הרחוב היה נראה? כנראה שהרחוב היה נראה לגמרי אחרת, לא היו קורקינטים בכל מקום, לא היה סמארטפונים, לא היה טיק טוק, לא היה אינסטגרם, לא היה פייסבוק, טכנית היה, אבל עדיין אף אחד לא באמת השתמש בזה, והעולם היה מאוד מאוד שונה. יחד עם זאת גם לא היה את כל ה-MeToo, אוקיי? וגברים לא חיו בפחד שכל מילה שלהם תתפס כהטרדה, ולא היה טינדר, ולא היה סווייפ רייט וסווייפ לפט, והעולם היה מאוד מאוד שונה מהבחינה הזאת. ולמה אני אומר את כל זה? כי זה קשור לצורה שבה אנחנו מכירים. כי יחד עם החברה, יחד עם התרבות, יחד עם הטכנולוגיה, גם השתנתה הצורה שבה אנחנו מכירים. וזה רק הולך ומשתנה יותר ויותר לכיוון הזה. אז בוא נבין לרגע איך בחורות היו מכירות בעבר, ולמה זאת הייתה הצורה הכי טובה להכיר. אז בעבר, הצורה שהייתה הכי מקובלת להכיר, זה היה דרך מעגלים חברתיים. למה? כי כשבחורה הייתה נמצאת במעגל חברתי מסוים, היא יכלה להכיר את הגבר הרבה יותר טוב. אם אתה זוכר את הסרטון שלי על חייה של בחורה יפה, אתה זוכר שאמרתי שבסופו של דבר לבחורות ניגשים כל הזמן, מנסים להתחיל איתן, גברים יגידו הכל כדי בסופו של דבר להיכנס להם לתחתונים, והעניין הוא שהיא לא יכולה לסמוך על אף אחד מהגברים האלה, אוקיי? כי כולם יגידו הכל ויעשו הכל כדי בסופו של דבר להיכנס לתחתונים ויום אחרי זה לעזוב. וכשהיא חברה באותו מעגל לחברים, היא יכולה לראות את אותו גבר לאורך זמן. היא יכולה לראות אם הוא באמת מישהו מציג את עצמו. היא יכולה לראות את התכונות אופי שלו, איפה הוא נמצא בהיררכיה החברתית, את מה שחברות שלה חושבות על אותו גבר. היא יכולה לראות הרבה דברים על אותו גבר, ויכולה לראות את זה לאורך זמן, ככה שמאוד קשה לזייף את זה. ולכן זאת הייתה הצורה הכי יעילה והכי מקובלת להכיר. כמובן שגם היום זו צורה מצוינת להכיר, ואנחנו תכף נדבר על זה. ובעצם, מה אלה היו המעגלים החברתיים האלה? המעגלים החברתיים האלה היו למשל אוניברסיטה, תיכון, צבא, אתה יודע, פעילויות משותפות, שכנים, משפחה, חברים של המשפחה. כן, אני יודע שזה מפתיע, בעבר לשכנים והמשפחה היה מקום אפילו יותר גדול בחיים שלנו, כאילו, מתי פעם אחרונה ישבת עם השכן שלך? פה בבתי המשכורת די הרבה, אבל כשגרתי בתל אביב זה לא היה קורה בכלל, אנשים פשוט היו, אתה יודע, מדלגים אחד על השני בלי להגיד שלום. ומה שאני בא להגיד זה שהמעגלים החברתיים האלה היו מאוד מאוד חשובים בצורה שבה הבחורה הייתה מכירה. למה? כי הייתה צלויה בעיקר אליהם. לא היה לה גישה להרבה בחורים אחרים, ולבחורים אחרים לא ממש היה גישה אליה. הייתה תלויה בעיקר במעגלים החברתיים האלה. עכשיו, בוא נדבר על איך בחורות מכירות היום. אז היום יש לנו את הטינדר ואת האוקי קיופיד והבמבל, ולכל אחת יש את האפליקציות האלה, ויש לה פייסבוק ויש לה אינסטגרם, וכמובן שעדיין אפשר להכיר דרך ברים, ויש גם מעגלים חברתיים ותחביבים, אבל מה שמנסה להגיד זה שהחשיבות של המעגלים החברתיים בחייה של אותה בחורה ירדה. ואני רוצה להסביר למה, אוקיי? כי תחשוב רגע על מאיה, אוקיי? מאיה היא בת 25, היא לומדת מדמח בבן גוריון, אוקיי? והיא יושבת עכשיו בכיתה, אוקיי? פתאום מתחילה להשתעמם, והיא פותחת את האינסטגרם, או שהיא פותחת את הטינדר, ובשנייה אחת היא מקבלת חשיפה לאלפי גברים שהיא לעולם לא יכלה להכיר לפני עשור, או יותר מעשור, כן?
ובעצם חשיבות המעגלים החברתיים בחייה של מאיה ירדה, אוקיי? היא כבר לא תלויה רק באנשים שהיא מכירה באוניברסיטה, ורק אנשים ש... לא יודע, שלמדו איתה בתיכון, או שעשו איתה את הצבא, וכן הלאה וכן הלאה. וזה אומר כמה דברים. דבר ראשון, כמו שאמרתי, החשיבות של המעגלים החברתיים ירדה בחייה, אוקיי? ושתיים, זה שהעשיר נהיה עשיר יותר, ואני נהיה עני יותר. אני רוצה להסביר לך למה אני מתכוון פה, אוקיי? למה עשיר נהיה עשיר יותר? אז אותם גברים שיודעים טוב מאוד מה הם עושים, שעבדו על היכולות שלהם, שעבדו על המודעות שלהם, שעבדו על הכישורים שלהם, הגברים היותר אטרקטיביים, בעבר לא הייתה להם המון גישה על המון בחורות. הגישה שהייתה להם זה למעגלים הקרובים אליהם, בדיוק כמו לבחורה. היום לבחורים האלה יש גישה אינסופית. לעומת זאת, הבחורים שלא לגמרי עבדו על עצמם ולא לגמרי השחיזו את הסכינים, מה שנקרא, הקלף המנצח שלהם, שהיה בעצם, שהיה להם גישה אל אותם בחורות, שלבחורים אחרים לא היה גישה לבחורות האלה, אוקיי? זה היה בעצם הקלף המנצח שלהם. הקלף הזה כבר לא עובד עבורם, כי הקלף הזה פחות משחק חשיבות, כי לאותה בחורה היא כבר לא צריכה להכיר רק את האנשים שנמצאים סביבה, ולכן העשיר נהיה עשיר יותר, ואני נהיה עני יותר. אז כמו שאמרנו, איך מכירים בדרך כלל? יש אפליקציות, יש רשתות חברתיות, יש ברים, יש מועדונים, יש אלף אחד דברים. יש גם מעגלים חברתיים, אבל כמו שאמרנו, החשיבות ירדה. עכשיו, מה הדרך הכי טובה להכיר? מה הכי חכם לעשות? אז בסופו של דבר, הדרך הכי טובה להכיר היא צלויה גם בבן אדם. זאת אומרת, יש אנשים שונים עם סוג שונה של אופי, יש אנשים שהם... אתה יודע, יודעים לרקוד מאוד טוב, ויכול להיות שברחבת הריקודים זה המקום הכי טוב עבורם. יש אנשים שהם מאוד ורבליים, ולכן ברים שקטים יכולים מאוד, להיות מאוד טובים עבורם. יש אנשים שהם מאוד פוטוגנים, ואונליין יכול להיות ממש טוב עבורם. יש אנשים שהוא קצת יותר בשנים, והם רוצים להתחיל לבנות קצת את הביטחון דרך האונליין, ואז לעבור יותר לקירות פנים מול פנים. זה תלוי. זה תלוי באורח חיים שלך, זה תלוי בזמן שיש לך, זה תלוי בקריירה שלך, זה תלוי בהרבה דברים. אבל אני רוצה להסב לתשומת לבך עוד משהו. בעידן של היום בחורות מחוזרות בעיניי יותר מתמיד, אוקיי? אני חושב שהערך שוק של כל בחורה ממוצעת עלה יותר ממה שהיה למשל לפני עשור, אוקיי? כי הרבה יותר מתחילים איתן, יש להן הרבה יותר גישה. ולכן אני מאמין שהגישה הכי טובה היא תמיד לשלב ולא לשים את כל הביצים שלך בסלסלה אחת. אז אני חושב שהאסטרטגיה מאוד חכמה עבור המון גברים זה להכיר גם באונליין, להכיר גם בחיים אמיתיים, להכיר גם דרך חברים, להכיר גם דרך... גם דרך ברים, להכיר גם דרך תחביבים משותפים ולהכיר דרך כל הכיוונים, כמובן שלשים באזור אחד יותר חשיבות ויותר זמן ואנרגיה. עכשיו, למה אני מאמין שזאת דרך מאוד יעילה, ודרך אני אפילו, ועוד שנייה אני אפילו אשפצר אותה, כן? למה אני חושב שזו דרך מאוד יעילה? כי יש בחורות מסוימות שבלי האפליקציות או בלי הפייסבוק אתה לעולם לא תתקל בהם, לעולם לא תראה אותם. ויכול להיות שיותר מזה, גם אם תתקל בהם, הם לעולם לא ישימו אליך, לא ישימו לב אליך. לצורך העניין, יצאת על איזשהו בר, אותה בחורה הייתה עכשיו עם ארבע חברות שהם חגגו יום הולדת, ולא היה לך באמת גישה אל הבחורה, לא באמת יכולת לדבר איתה. גם אם היית ניגש, זה לא תמיד היה עובד, אוקיי? ויכול להיות שזה פשוט היה מתמסמס, הדברים האלה קורים. ואותה בחורה, יכול להיות שבפייסבוק, יכול להיות שבאוקי קיופיד, יכול להיות שבטינדר, זה היה הולך, אוקיי? ומצד שני, בחורה שיכול להיות שהיו פשוט עושות לך סווייפ לפט, פתאום כשאתה רואה אותם בחיים אמיתיים, זה כן היה עובד. אז אתה אף פעם לא יודע איפה תפגוש את הבחורה האחת הזאת שאתה באמת מחפש, ולכן הייתי ממליץ לך להתמקד גם פה וגם פה, אוקיי? ולא להיות תלוי רק במקור אחד של לידים. יש לזה עוד יתרון שהרבה פעמים, אתה יודע, אתה מקבל מה שנקרא burn out, אז נמאס לך לצאת, נמאס לך לצאת בערב, אתה פתאום מרגיש שזה שוחק אותך, שאתה חוזר מאוחר בלילה, ופתאום אתה אומר, וואי, איך הייתי רוצה פשוט לשבת בבית ובנוחות שלי לדבר עם בחורה. ולפעמים אתה פשוט יושב בבית בנוחות שלך, אתה אומר, איך בא לי עכשיו, אתה יודע, להיות עם הסכין בין השיניים, לראות אותה במועדון, לגשת אליה, לחוות את כל האדרנלין הזה, ולכן השילוב הוא כל כך כל כך חשוב. אז זה לגבי זה. עכשיו, בוא נדבר על המנגנון הישן, אוקיי? על המכניקה הישנה שבה הגברים בעצם היו מכירים. איך שרוב הגברים היו מכירים עד היום, זה בעצם היכרות, אוקיי? היכרות, מתחילים לדבר, לבקש טלפון, בטלפון לנסות לחתור לדייט, דייט, והמשכיות משם. אני חושב שהמנגנון הזה הוא ישן ולא יעיל. אפשר לעבוד יותר טוב. כלומר, המנגנון הזה עדיין עובד ואתה עדיין יכול להשתמש בו, אבל אני מציע לך אלטרנטיבה שבעיניי היא יותר טובה. מה זאת האלטרנטיבה הזאת? היכרות, אינסטגרם/פייסבוק, דייט. אוקיי?
מה ההבדלים בין שני המנגנונים האלה? אז אני קורא לזה משפך. המשפך הראשון, אוקיי? כמו שאמרנו, זה הכירות, טלפון, דייט. מה הבעיה עם המשפך הזה? אתה צריך להבין שהרבה בחורות שאתה תכיר, בין אם זה באוקיי קיופיד, טינדר, ובין אם זה בבר או בסלסה, איפה שזה לא יהיה, הרבה פעמים אתה תהיה בקטגוריית האולי. מה זאת אומרת קטגוריית האולי? זה כאילו דיברת איתה, היית חמוד, אבל לא מספיק כדי שהיא באמת תצא איתך לדייט. מספיק כדי שהיא תדבר איתך בוואטסאפ, מספיק כדי שהיא תחשוב על הרעיון הזה, אבל לא לגמרי מספיק, היא לא לגמרי סגורה עליך, כי אולי דיברת איזשהם 5 דקות או 10 דקות בבר, ואיפשהו היא לא לגמרי שלמה עם זה שהיא הולכת לצאת איתך, אוקיי? היא לא יודעת מי אתה, היא לא מכירה אותך, היא לא יודעת עליך מספיק כדי לקבל את החלטה, אוקיי, אני יוצאת איתו לדייט. הוא מספיק מוצא חן בעיניי כדי לצאת איתו. אז הרבה פעמים אתה תהיה בקטגוריית האולי, וזה איפה שהרבה פעמים מספרי טלפון מתמסמסים, ולא עוברים לדייט, אוקיי? ומה קורה עם המספרי טלפון האלה? אחרי שהם מתמסמסים, הם אף פעם לא חוזרים לחיים. זאת אומרת, כמעט ולא קורה, תמיד יש מקרה קיצון, אבל בדרך כלל לא קורה שבחורה שדיברת איתה לפני שנה פתאום מגיחה לחיים שלה דרך הוואטסאפ, פתאום היא שולחת לך הודעה משום מקום. כמעט ולא קורה, וסביר להניח שגם אתה לא איזה מודעה אחרי שנה, ככה out of the blue, סביר להניח שבכלל לא זוכר שדיברת איתה, כבר שכחת ממנה. אז מה שקורה, שבמנגנון הישן הזה, יש לך הרבה מספרי טלפון שמתמסמסים, אוקיי? כי כמו שאמרנו, אתה נמצא בקטגוריית האולי. עוד כמה דברים שאתה רוצה לחשוב עליהם, זה שיכול להיות שהיא מדברת איתך ונחמד לה איתך, והיא אפילו חושבת עליך דברים טובים, אבל לפני שהיא הכירה אותך, היא הכירה גבר אחר, אולי עדיין בקשר עם האקס שלה, והיא לא לגמרי סגורה אם היא רוצה לצאת איתך, ובסוף, עוד פעם, זה מתמסמס, ודבר שמאוד חשוב שתבין, זה שזה לא מסתדר עם האג'נדה הנשית. כי אם אתה זוכר שאמרנו איך נשים בדרך כלל היו מכירות דרך מעגלים חברתיים, ואז היה היתרון שהייתה יכולה לגלות עליך עוד, והייתה בעצם יכולה להתחמם לאורך זמן. ואת כל זה אתה לא מקבל במשפך הישן, במנגנון הישן של היכרות, טלפון, דייט. מה אני מציע? היכרות, במקום טלפון, רשת חברתית, דייט. מה היתרון של זה? רשת חברתית זה מעגל חברים וירטואלי. אוקיי? זה מעגל חברים לכל דבר שהוא פשוט וירטואלי. ויש לך בדיוק את כל היתרונות שיש לך במעגל חברים אמיתי, ואפילו זה על סטרואידים, זה אפילו הרבה יותר עוצמתי, ואני אסביר לך למה. קודם כל, היא יכולה לגלות יותר עליך ועל מי שאתה. זאת אומרת, שאם היא רק הכירה אותך בבר, אז היית חמוד, אבל אתה יודע, זה לא תמיד מספיק, ופתאום היא נחשפת עכשיו למי אתה באמת, היא רואה את ההיילייטס שלך מהחיים, היא רואה את החברים המשותפים, היא רואה קצת מה אתה עושה, והיא רואה בעצם what's your about, אוקיי? היא מבינה פחות או יותר מי אתה ומה אתה, אוקיי? וזה מאוד חשוב עבור הבחורה, כי עכשיו היא מרגישה יותר בטוחה ויותר בנוח באמת לצאת איתך, היא מרגישה שיותר מכירה אותך. בנוסף לזה אמרתי שזה על סטרואידים, אז היא נחשפת אליך הרבה יותר, היא רואה את הסטורי שלך, היא רואה את הפוסטים שלך, וגם אם מאיזושהי סיבה זה התמסמס, נכון? ומאיזושהי סיבה, לא יודע, היא פתאום חזרה לאקס שלו או מה שלא יהיה, אותה בחורה אחרי חודשיים, אחרי 3 חודשים, אחרי 3 שנים גם, יכולה להגיח מחדש לחיים. כי היא רואה את הסטורי שלך, היא רואה את הפוסטים, היא עוקבת אחריך, אתה תחת הרדאר שלה והיא לאט לאט מתחממת, אוקיי? זו דרך מצוינת לשמור על קשר עם אנשים בצורה פסיבית, אוקיי? כי אתה לא צריך באופן אקטיבי לבוא ולדבר איתה, אלא באופן פסיבי מפעולות שאתה עושה, היא מתחממת. כמובן שהיא יכולה, אתה יודע, לראות אותך לאורך זמן, כמו שאמרנו במעגל חברים אמיתי, וכמובן שיכולה להתייעץ גם עם חברות שלה. לכל חברה יש חברה אחת טובה או כמה חברות טובות שמתייעצות על הכל בנושא הזה, ואם חברה שלה לא אוהבת אותך, גם אם אתה מצאת חן בעיניה, יכול מאוד להיות שהיא לא תצא איתך לדייט. ולפעמים זה הפך, לפעמים היא כזה, טוב, הוא חמוד, אבל החברה עפה עליך, ופתאום היא ממש רוצה לצאת איתך. ואת כל היתרונות האלה אתה מקבל מהמעגל חברים הווירטואלי הזה. והיופי שיש לזה את אותם יתרונות ויותר שיש לך בטלפון, אבל אין לזה ממש חסרונות. למה אני מתכוון פה? תראה, אם הבחורה בעניין שלך, היא תצא איתך אם החלפת את האינסטגרם, אם החלפת את הטלפון, זה לא משנה. היא תצא איתך ככה או ככה כי החליטה כבר שהיא רוצה לצאת איתך. אם אתה בקטגוריה של אולי, בטלפון הרבה פעמים זה יתמסמס, באינסטגרם או בפייסבוק, אז זה רק יכול להעלות את הvalue שלך ולהמיר יותר לכן. וכמו שאמרתי, גם אם זה יתמסמס,
אתה עדיין משחק פה לטווח ארוך, לתמונה הגדולה, היא עדיין יכולה להתחמם לאורך זמן. ואני יכול להגיד לך שזה לא רק קשור לגברים ונשים. אני רואה שגם הרבה ידידות שלי, בינם לבין עצמן, כשהן מכירות בחורות חדשות, מה האינסטגרם שלך? אוקיי? כאילו, זה פשוט נהיה משהו מאוד מאוד מקובל, אוקיי? להחליף אינסטגרם במקום להחליף טלפונים. עכשיו, מה זה לא אומר עבורך? כי אתה שומע את כל זה ואתה אומר, אוסיף, שיט, אכלתי אותה, כי פאק את, אני לא רוצה לעלות סטורי, אני לא רוצה לעלות תמונות, אני לא רוצה לחשוף את החיים שלי, אני איתך, גם אני לא. והנה מה שחשוב שתבין. אתה לא צריך להיות עכשיו חי בסרט שחי דרך המסך. אתה סך הכל צריך לעשות עבודה מספיק טובה, ולעשות את המינימום הנדרש שלך, שזה, בוא נאמר את זה ככה, לפחות 9 תמונות טובות, אם אתה באמת, אתה יודע, אם אתה באמת, יש לך אינסטגרם, אז יש 3 תמונות בשורה, אז לפחות 2 קובייה כזאת של 9 תמונות שבאמת נראות טוב. סטורי, אתה לא חייב לחשוף כל דבר בחיים שלך, אתה לא חייב לחשוף דברים שאתה לא רוצה לחשוף, אבל לכולנו יש דברים שהם לא כל כך פרטיים שאנחנו יכולים להראות. דרך אגב, אם אתה רוצה ביקורת על האינסטגרם שלך ממני באופן אישי, יש לנו פוסט בקבוצת הפייסבוק, זאת קבוצה חינם ואקסקלוסיבית, שם אני נותן ערך ועונה על שאלות של אחרים. אז יש שם פוסט, פשוט תגיב את האינסטגרם שלך, אני אעבור עליו ואתן לך פידבק מעמיק. אז כמו שאמרתי, אתה לא צריך עכשיו להיות חי בסרט שמצלם כל רגע בחיים שלו, או שחי דרך עד השעה, או שכל פעם שאתה עם חברים אתה מצלם תמונה, אתה צריך לעשות את המינימום הנדרש ממך בצורה טובה. אוקיי? כי תזכור, התמונות שלך הן לא הולכות לשום מקום, נכון? הן נשארות שם לנצח. אז גם אם יש לך 12 תמונות טובות, זה מספיק. כמובן, אם היה לך יותר, זה יותר טוב, אבל זה מספיק. זה המינימום הנדרש. וחשוב שתבין, תראה, העניין עם רוב הגברים זה שהם לא רק שהם לא משווקים את עצמם טוב, ושתבין, כל בחורה מגיל 15 עם המצלמה, עם העדשה, מכירה את כל הזוויות שלה, יודעת בדיוק מה היא עושה, איזה בגדים מחמיאים לה, לבשה, שינתה, תסרוק את הכל, הכל כדי להפוך אותה ליותר אטרקטיבית ולהעלות את ערך השוק שלה ב- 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 בשוק הזה שנקרא דייטים, שנקרא הכירויות, אוקיי? כולן עושות את זה כל הזמן, אפילו כשהן בזוגיות הן עדיין מטפחות את עצמן ושומרות על ערך שוק גבוה. רוב הגברים עושים לעצמם שיווק גרוע, ומורידים מהערך שוק שלהם. אז אם אותו בחור הוא 9, הוא מוכר את עצמו בתור 6, אוקיי? כי הוא מצטלם גרוע, והוא נראה בודד, וזה נראה שהוא פשוט לא מבין בדיוק את הניואנסים האלה. ובעצם, גם אם הבחור מאוד שווה, הוא עדיין עושה עצמו עבודת שיווק גרועה. וחבל, כי יש בחורים לא יותר איכותיים ממך, לא יותר חתיכים ממך, שיודעים לעשות עצמם עבודת שיווק מעולה, וליהנות מהפירות, ואלה אותם עשירים שנהיים עשירים יותר. אז אל תהיה אני שנהיה אני יותר, תהיה עשיר שנהיה עשיר יותר. זה המסר שיש לי אליך בסרטון של היום. עכשיו תראה, אם אתה רוצה להתייעץ איתי באופן אישי ובחינם, אני רוצה להזמין אותך לשיחת ייעוץ חינם אחד על אחד איתי. בעצם זאת שיחה שבה אני ואתה ביחד ננתח יותר טוב איפה אתה נמצא ולמה כבר היום אתה לא מקבל את התוצאות שאתה רוצה, וביחד אנחנו בעצם נשים מטרות ומטרות ביניים, ואז נבנה תוכנית פעולה שמחולקת לפי שלבים. כדי לשרן שיחה כזאת, אתה לוחץ על הלינק למטה, זה מוביל אותך לדף, אתה בוחר בו יום, אתה בוחר בו שעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה, שם אנחנו נטו נשאל אותך כמה שאלות קטנות על הסיטואציה שלך, כדי להבין אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך. ובמידה ונראה ואנחנו אכן יכולים לעזור לך, אנחנו נשרן לך את השיחה. אז תלחץ על הלינק למטה, תשרן יום, תשרן שעה, ואני אראה אותך בסרטון הבא.